איזה השם יסבורך, והוא מציע כ"ה עמוד ב' למטה במשנה מצב בגל, גל של אבנים, או בכותל ישן, הרי אלו שלו. נראה בגמרא למה. מצא בכותל חדש, אז פה זה תלוי, אם זה מחציו ולחוץ, החצי שפונה לרשות הרבים, אז הרי אלו שלו. למה? נראה בגמרא. רש"י אומר, כיוון שאני אומר, אחד מבני רשות הרבים שם את זה שם והוא שכח. שואל רש"י, מקודם ראינו שספק אינוח לכתחילה לא ייטול, ופה זה לא ספק אינוח, זה ודאי אינוח. איך זה הגיע לשם? אבל אומר רש"י, כיוון שבגמרא מעמידים מדובר ששטיך תפי, זאת אומרת, רואים שזה החליט, זה ישן, אז אני אומר שהבעלים, מי שהניח את זה שם התייאש. אבל אם הוא מוצא את זה מחציו ולפנים, זה שייך לבעל הבית. אם היה מזכירו את הבית הזה לאחרים, אז אפילו מצא בתוך הבית. גם כן, הרי יועילו שלא, כיוון שאנחנו לא יודעים ממי זה, ואנחנו אומרים שהבעלים התייאשו. אומרת הגמרא, תונא למדנו בברייתא, מפני שיכול לומר לו, מי שמוצא בגל או בכותל ישן, הוא יכול להגיד לו שזה של המורים הם. זה עוד לפני בכלל שעם ישראל הגיע לארץ ישראל. שואלת הגמרא, אוטו הם מורים מצנע, ישראל לא מצנע, מה? רק הם מורים מצנעים? הגמרא, לא צריכה דשוטיך תפי, יש על זה הרבה חלודה, ורואים שזה לא מהתקופה האחרונה. סוד שואל, רגע, מה עם קניין חוצר? אם הבעלים, אם זה מזמן האמוריים, אז הוא תקנה לו חצרו. אומר תוספות, שאין חצר קונה בדבר שיכול להיות שלא ימצאנו לעולם. חידוש עצום. וככה הוא מסביר גם את המשנה הבאה, מצא בחנות, בשולחנות, למה הרי אלו שלא? נגיד שזה קניין חוצר. אלא אומר תוספות, כיוון שמעות זה דבר קטן, ויכול להיות שאף פעם לא ימצאו את זה. מעניין. טוב, בכותל חדש, אז מחציו ולחוץ שלו, מחציו ולפנים של בעל הבית, אומר רב אשי, סכינה או סרקתה. מסתכלים לפי איזה כיוון הידית, כי לא מסתבר שאדם יכניס את זה הפוך, שהוא יוציא את זה ויחתך. וכיסה, ארנק, זה בעצם זה לא ארנק, זה כמו זה שק כזה של מעות, אז בוסר שנצי, מסתכלים לפי החוטים שלו, גם משם מכניסים את זה. שואלת הגמרא, ואלו מסניסין דקטוני מחציו ולחוץ שלו, מחציו ולפנים של בעל הבית, מה זה משנה באיזה חצי זה נמצא? לך זה איקת לגב, איקת לבר. נסתכל לפי הידית, אישן צא לגב, אישן צא לבר. אז הגמרא מדובר מסניסין באודרה ונסחה, מדובר או בגוש של מוחין, שאין לזה התחלה וסוף ואמצע. או נסחה זה כלי עגול של כסף, אז גם כן, אין לזה מקום מאיפה הכניסו את זה. תונה, למדנו בברייתא, האם היה כותל ממולא מהן? גם בחצי הזה, גם בחצי הזה חולקים, שאתם רואים פשיטה. זאת אומרת לו, צריכה דמשפה באחד גיסא. בצד אחד זה משופע. ואז מה עוד אתם השתפוך לצד של השיפוע, כמו שמלון, שעושים באמת חצי חצי. אומרת הגמרא, מה למדנו שאם היה מזכירו לאחרים אפילו מצא בתוך הבית הרי אלו שלא שואלת הגמרא והמי לאיזי בוסד בסרי, נלך לפי האחרון מנותנן, מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה בירושלים לעולם זה מעשר, כי אנשים מביאים את המעות מהישר שני שלהם שם. בהר הבית אני אומר תמיד זה חולין, אומר רש"י, ואפילו בשעת הרגל, ואף על פי שרוב מעות שבעיר שעת הרגל הם מעשר שני. למה? אומר רש"י, שעולי רגלים מביאים מעות מעשרותיהם לאוכלה, בכל זאת לא אומרים שזה לפי הרוב של עכשיו, אלא יכול להיות שזה מלפני הרגל. הם מלפני הרגל, רוב המעות הם חולין. כן? בירושלים, בשאר ימות השנה החולין, בשעת הרגל הכל מעשר. ואומר רב שמעיה בר זעירא, למה זה תלוי בשעת הרגל או לא בשעת הרגל? מה הייתה? הואיל ושוקי ירושלים עשויים להתכבד בכל יום, אז רואים, על מאמרינן, כמוי אזלו, הראשונים הלכו,
והנאחריננינו אלה של האחרונים, אז אוכנמי, גם כן נגיד, כשיש פה סוחר, קמא קמא עוזל, ואנא דבשרהו, זה שייך לאחרון. בעצם מה אמר יש לו כשמישהו בר כפורה, כגון שעשהו פונדק לשלושה ישראל. ממילא, זה לא בן אדם אחד. אז לכן הרי אלו שלו, שואלת הגמרא, אז אם ככה נוכיח מכאן, שמע מינו, הלוך נקרא בשם בן אלעזר, אפילו ברוב ישראל. אלא עומר רב מנשה בר יעקב, כגון שעשהו פונדק לשלושה עובדי כוכבי. נחמן אומר, אז רש"י אומר, שמקודם הזכרנו שלושה ישראל, לכן הזכירו שלושה עובדי כוכבים, אבל עובדי כוכבים הוא הדין אפילו חד, אין חיוב השווה. כן. רב נחמן אומר, רב נחמן אמר רב בר אבוה, אפילו תמן אני שמתי לב שגם עכשיו וגם בהוכחות שלמדנו לפני זה בדף כ"ד, את הספק האם חכמים הודו לו ברוב כנענים, זה כבר פשטנו, כן, לכאורה. כן, כן, אם גם מפה רואים. נכון, כן. רב נחמן אמר, ככה גם נפסק. רב נחמן אמר רב בר אבוה, או אפילו תמן לשלושה ישראל, גם כן הרי אלו שלו. למה? מה הייתה האמת? ההוא דנופל מיני, גם כן מתייאש. מי מרום ארמיכדי, הרי איני שכרין אלוהיה ובעדי. לא היה איתי עוד מישהו. רק שתי אלה, אלו אנה. אמרי כמה יוקם עוזים נליעדרו לי, הרי האדם עשוי למשמש בכיסו כל שעה, הוא יודע שנאבד לו 100 שקל. אמרתי להם כמה פעמים תחזירו לי ולא החזירו לי, ואשתי יעדרו לי, פתאום יחזירו. ממילא הוא מתייאש, דעתיו להיעדרו, העדרו אני לי, והיידי לא יעדרו לי, בדעתיו למיגזה לו, ולכן הרי אלו שלו. ואז די רב נחמן לטעמי, יום הרב נחמן רסל, שנפל, עברנו לדף כ"ו עמוד ב', שנפל משניים, חייב להכריז, מייטיימה, ההוא דנופל מיני לא מייאש, הוא לא מתייאש, מי מרום מרמיך דהיני שכין אליו ובעדו אלוהי, הרי מי היה איתי? רק האיש הזה, נקית נלי, תפוס אותו, ואמין אלי אנטו דשקלתי, אתה זה שלקחת ממני, ובינתיים הוא לא מתייאש, אבל בשלושה אינו חייב להחזיר, בינתיים ההוא דנופל מיני, ודאי מייאש, מי מרום מרמיך דתרי אבו בעדו, הנה קטנה לה, אמר לי שקלתם, הנה קטנה לה, אמר לי שקלתם, יכול להיות השני, ולכן הוא מתייאש. אומרת הגמרא אומרו ועוד איידה אמרס בשלושה אינו חייב להחזיר לו המרן אלא דלס בישור ופרוטה לכל אחד ואחד. דווקא בתנאי שאין פה בכסף הזה שווה פרוטה לכל אחד ואחד. אבל ליסבי שווה פרוטה לכל אחד ואחד חייב להחזיר. למה? מתי מהם הוא שותפנינו? יכול להיות שהם שותפים. ולא אם ייאשו. זאת אומרת, אומר רש"י, גם אם הוא ממשמש בכיסו הוא לא מתייאש, כי הוא אומר אחד מהשותפים מצא, ולצערני הוא שותק. הוא עושה את זה בשביל לצייר אותי. ממילא, כשהוא לוקח את זה, אומר רש"י, זה לפני ייאוש. ואף על פי שסלע דבר שאין בו סימן, הוא חייב להחזיר. אבל אם אין בו 3 פרוטות, אז אני אומר, מה נפשך? אם הם שותפים בו, אז אין חיוב השבת אבדה לפחות משווה פרוטה. ואם זה של אחד מהם, או של שניים, אז הם יתייאשו. הם אומרים, אחד גנב את זה. אוקיי. אי כדאמרו אמרו ואף אגב דלס בלא שווה 2 פרוטות, גם כן חייב להחזיר. למה? מדי מהם הוא שותפנין ואחד מיני יואכו לאח ללמטה לגבי חברי. אולי הוא מחל את חלקו לחברו. ואומרו ועוד מימרה, ראה סלע שנפלה, נטלה לפני ייאוש. זאת אומרת, אומר רש"י, הוא לא חיכה שם כדי למשמש זה בכיסו. איך שזה נפל הוא כבר לקח את זה. והוא לקח את זה על מנת לגוזלה. פה הוא יעבור על כמה לאווים, עובר בכולם, גם משום לא תגזול, כי הרי הוא הרים את זה בשביל לגנוב את זה, וגם משום אשב תשיבם, של גזל, וגם משום לא תוכל להתעלם, ואף על גב דחזרה לאחר ייאוש, אפילו אם הוא החזיר את זה לאחר ייאוש, מתון הוא דיוב לי, ואיסורי דאובה דאובה. שואל תוספות, מה זאת אומרת? הרי לאו שלא תגזול זה ניתק לעשי, אז למה הוא לא תיקן את העושר תשיבם? אומר תוספות, באמת רק על הלאו שלא תוכל להתעלם,
על זה הוא עבר. כיוון שהוא היה צריך להחזיר את זה לפני שההוא התייאש. נטלה לפני ייאוש על מנת להחזירה ולאחר ייאוש נתכוון לגוזלה, אז הוא יעבור רק משום או שב תשיבה. אם תין לה עד שנתייאשו הבעלים ונטלה, אינו עובר אלא משום לא תוכל להתעלה בלבד. עומר רובה, איימן דחוזית דנוף על זוזי מחברי ביכלתה, הוא ראה שנופל לו כסף בין החולות, ואשכחי ושקלי. הוא הלך, מצא את זה ולקח. לא אם יחייב להדור אלי אין חיוב השווה. למה? מה הייתה מי? אהו דנופל מיני מייאש. מייאש הוא. אף על גב דחזי דייסי ארבל ובקום ארבל, אפילו הוא רואה אותו מביא מסננת שמסנן שמה, עדיין סיבה שהוא עושה את זה, כיוון שמימר אומר, כי איך דנופל מינו ידידי, יוחינה מנופל מיני שחרינה. אשכח נמידה, נמצא פה איזה משהו. אבל ודאי שהוא מתייאש מהמטבע שלו. מצא בחנות, אומרת המשנה, הרי אלו שלו. בין התיבה ולחנווני, אז זה של חנווני. לפני שולחני הרי אלו שלו, בין הכיסא ולשולחני הרי אלו של שולחני. הלוקח פירות מחברו ששילח לו חברו פירות, ומצא בהן מעות, בתוך הפירות הוא מוצא כסף, הרי אלו שלו, אבל אם היו צרורים בתוך בד או משהו, נוטל ומכריז. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אפילו מונחים על גבי שולחן של השולחני, גם כן הרי אלו שלו. אומרת הגמרא, אתנן במשנה לפני שולחני הרי אלו שלו. נדייק מזה, או על גבי שולחן, זה שייך לשולחני, צד שני יהיה מסייפה בין הכיסא ולשולחני של שולחני, או על גבי שולחן שלו. אלא אומרת הגמרא באמת מעולה כלמישמע מיני, ורבי אלעזר או מינולי, איפה באמת רבי אלעזר למד את הדין שלו שעל השולחן זה של כל אדם, אמר רוב ומסניסין קשי אייסה, קשה לו הלשון של המשנה, מה ירד אותנו בין השולחן לשולחני של שולחני, ליסני על שולחן, הנה ממצא בשולחנות כמו שכתוב כדקתן נראה שמצא בחנות שלו. למה המשנה הדגישה דווקא בין השולחן לשולחני? אלא שמע מינו אפילו מונחים על גבי שולחן, גם כן הרי אלו שלו. ועד כאן דף כ"ו בעזר השם יסבורה.